הנפקה? פתאום, כן. פתאום נהיה לי קר, בעלי יקר. יקר, קר, מאוד קר, יקר. בעלי יקר. היקר. רגע, לאן כולם הולכים? אז אני עושה אותו. אז איפה האוטובוס? אלה קלחו למטה. נמצא אותך. האוטובוס הזה למטה? כן. אז הוא אף פעם לא יוכל לצאת. זה בגלג. אז זה לא הולכים למולכים שזה טוב.